בעוד כיומיים יציינו ברחבי העולם את יום האישה הבינלאומי, ומה מתאים יותר מזה כדי לצרף אלינו את שלי גפני, בעלת חברת מותג הקוסמטיקה והטיפוח פלא, שמבחינתה כל יום הוא יום אישה, אבל השנה הוא מקבל תפנית חשובה מאוד. שלום שלי. שלום, שלום. אז כמו שאתם רואים, מציינים כל הזמן, יום האישה, יום המעשים הטובים, כל יום יש משהו. ואני במשך שנים אמרתי שלא צריך לציין את יום האישה. אני חושבת שאנחנו צריכות לחגוג את הנשיות שלנו, את מי שאנחנו, להאמין בעצמנו, לדחוף את עצמנו כל יום. נכון, למרות שזה גם, הוא מצוין בשביל אחרים. בדיוק. שיבינו, כי יש עדיין פערים, אין מה לעשות. כן, אנחנו צריכות להאמין בעצמנו, אבל שגם שירו אותנו. אבל השנה הזאת אני חייבת לציין, שאני חושבת שחייבים לציין את היום הזה. ולמה? כי באמת מאז 7 לאוקטובר יש כל כך הרבה נשים, אם זה נשות המילואים, אם זה אימהות לחיילים, אם זה אימהות של חטופים, אם זה כל אימא בישראל, אם זה אימהות של משפחות של מפונים מהעוטף ומהצפון, זאת אומרת, אנחנו נשים, אנחנו עם רחם, אנחנו דואגות לכולם, אנחנו תמיד שם לעזור, לתת, תראו, כולם רוצות רק להיות בעשייה כל היום, ואיפשהו אנחנו שכחות את עצמנו. ואני אומרת שביום האישה הזה אנחנו באמת צריכים, גם שאחרים יראו אותנו, כמו שאמרת, וגם שאנחנו רגע נעשה סטופ ונגיד, אנחנו צריכות רגע זמן לעצמנו, אנחנו צריכות להאמין שכדי להמשיך הלאה, אנחנו צריכות לנשום רגע, לראות איפה אני בתוך הדבר הזה, איפה מגיע לי קצת לקבל אנרגיה. את מוצאת את הזמן הזה אצלך, כי את אישה מאוד פעלתנית, את מתעסקת בכל כך הרבה דברים במקביל. יש את הרגעים האלו שאת שמה ברקס? אני בגיל 50 הגעתי למסקנה שאני חייבת לעשות את זה. זאת אומרת, אם אנחנו לא נעשה את זה לעצמנו, לא יהיה מי שיעשה את זה. ובאמת זה כוח, אני סתם תמיד נותנת את הדוגמה בהרצאות שלי ביום האישה, שבמטוסים תמיד אומרים, שימי קודם עלייך אם חס וחלילה קורה משהו, עלייך ורק אחרי זה תטפלי. זאת אומרת, אם אנחנו לא ניקח לעצמנו חמצן ונדאג לעצמנו, לא יהיה לנו את הכוחות הנפשיים והפיזיים לטפל באף אחד אחר. איפה הרגעים שלך? אני, זה המשפחה שלי, זה החברות שלי, זה העשייה שלי, זה התנדבות. אני חושבת שכולנו התנדבנו בשנים האחרונות. וגם במותג פלא, שזה מותג קוסמטיקה, שיצרתי, שבאמת אני מרגישה שאני, את כל השנים שאני למדתי ועשיתי, גם כמאפרת וגם בכלל אישה, אני מוציאה החוצה. ואחד הדברים שהחלטנו לכבוד יום האישה הזה בפלא, זה ליצור, יש לנו קהילה שיצרנו, מדהימה, של נשים מדהימות, והחלטנו לעשות איזשהו חיבור, ולתת טיפים. יצרנו וואטסאפ. קבוצת וואטסאפ? קבוצת וואטסאפ של פלא, שזה וואטסאפ קהילתי, שבו אנחנו הולכים לתת, כמובן, ללא מטרות רווח, את כל הטיפים האפשריים, אם זה בתחום האיפור והקוסמטיקה, מקומות ללכת אליהם, איך לעשות לעצמנו טוב, אם זה פודקאסטים, אם זה שיח אחת עם השנייה, זאת אומרת, באמת ליצור איזושהי קהילה של נשים שעוזרות אחת לשנייה, שרוצות לדעת ולעשות דברים שהם טובים אחת לשנייה. בעצם סוג של ערוץ שפתחתם בחינם בתוך וואטסאפ. בדיוק, ואנחנו באמת הולכים לתת שם המון המון תכנים, כמובן, שיתוף פעולה עם כל דבר אפשרי, זה תמיד טוב, כי אני באמת חושבת שאנחנו כוח. ואנחנו לא מספיק דואגות לעצמנו, יש המון נשים שאני באמת, אני מרצה, במיוחד עכשיו ביום האישה, בכל כך הרבה מקומות, בכל כך הרבה קהלים, ותמיד אין לי זמן, ולמי יש זמן לעשות את זה, מתי יש לי זמן לטפח את עצמי, מתי זמן יש לי לעשות ספורט, ואני אומרת, זה סדר עדיפויות. שימו את עצמכם רגע במקום הראשון, מבטיחה לכם שיהיה לכם מלא מקום לאחרים. ברגע שלא תשימו, אתם פשוט לאט לאט תידחו, אתם תהיו ממורמרות, לא טובות. נכון, ברגע שהתחלת לשים את עצמך במקום הראשון, ראית כמה דברים נפלאים אנחנו יכולות לעשות, אז יום האישה הזה, אני אומרת, כן לציין, גם כדי שאחרים יראו אותנו, גם כדי שאנחנו נראה את עצמנו, תטפחו את עצמכם. יש מחקרים שאומרים שאישה שקמה בבוקר מתרחצת, מטפחת עצמה, זה לוקח 10 דקות בבוקר, באמת, שמה את הקרמים, מתאפרת, מתלבשת, יוצאת טוב, מרגישה טוב עם עצמה, היום שלה נראה הרבה יותר טוב. אני אפילו זוכרת בקורונה, שלצורך העניין לא היה לאן ללכת או מה לעשות, השקיעו בטיפוח, השקיעו בציפורניים. נכון. לא הלכו לשום מקום, אבל כאילו משהו לעצמנו, שעל פניו זה אולי נשמע שטחי, אבל זה לא, זה מאוד משפיע על הנפש. מאוד לא שטחי, אני באמת מאמינה שכל דבר קטן שאנחנו עושות לעצמנו, חוזר בבומרנג, במיוחד אנחנו האנשים שאנחנו אוהבות לתת וזה, בהרבה יותר. שלי, אם כבר יום האישה, דוגמנות, את פרצת בדוגמנות, את עדיין מדגמנת, זה אחד המקצועות היחידים, לצערי שהוא היחידים שנשים מרוויחות יותר מגברים. את הרגשת בזמנו שאת פורצת דרך?
האמת תקשיבי, כן, קודם כל הייתי נערה, הייתי בת 14.5, אפרופו כשהגעתי לפה ראיתי את מעריב לנוער, הייתי בשוק שיש עדיין מעריב לנוער על השולחן. היה לי בדיוק את אותו פידבק שאני ראיתי את הגיליון. אני בעצם זכיתי בתחרות נערת השנה ב-1986, ואני בשוק שזה עדיין עובד. אבל כן, הייתי הצעירה הראשונה, ועד היום באמת נשים הן יותר חזקות בתחום הזה. ואני חושבת שפשוט גם האופנה לנשים היא הרבה יותר חזקה, זאת אומרת, ולכן יש יותר דוגמניות שהן חזקות בתחום, ויש יותר ביקוש, המחיר עולה, כמו נדל"ן, כמו כל דבר אחר, כי בעצם היית עצמאית מגיל מאוד צעיר. הייתי עצמאית מגיל מאוד צעיר. הסיפור שלי הוא סיפור שאני מספרת אותו גם בהרצאות. אני בגיל 14.5 הייתי ילדה חסרת ביטחון, הייתי עם לקות למידה, לא הייתי תלמידה טובה, באתי להורים גרושים, שאז זה לא היה מקובל, זה משהו פתאום בא לי out of nowhere מחברה שהמליצה עליי, ואני אומרת שדברים לא קורים סתם, זכיתי בתחרות הזאת, כי אמא שלי נפטרה שהייתי בת 17 והייתי צריכה להתמודד עם העולם. אז אני אומרת שדברים שקורים לנו בחיים לפעמים, גם שהם לרעה, צריכים לא להתמסכן עליהם, אלא להבין שכל דבר קורה לפעמים כדי להכין אותנו, לגרום לנו להיות אנשים חזקים יותר. לחשל. ולהיחשל, והדוגמנות בעצם פתח לי דלת מאוד מאוד גדולה לחיים עצמם, ואני חושבת שלקחתי ועשיתי מהם לימונדה, וזה המסר שלי בעצם לנשים, זה שדברים בחיים שקורים לכם, תיקחו אותם, תעצימו אותם, תגדלו מהם, ואל תתמסכנו. תמיד תחשבו, כל מה שקרה לי כנראה זה לטובה, בוא נגדל. כן. טיפים לחיים וגם טיפים בעולמות ביוטי, אפשר למצוא בקבוצת וואטסאפ, איך מגיעים אליה, איך נרשמים? אז קודם כל יש לנו באתר של פלא שלי גפני, אתם יכולים להיכנס, יש לנו מענה אנושי כל הזמן לכל שאלה, אם זה על טיפוח ואם זה איך להיכנס לאתר וואטסאפ, יש לינק שאנחנו נכנסים, זה לא יותר מדי, זאת אומרת, זה לא מציק, אבל כל אחת יכולה גם לבקש מה דברים שמעניינים אותה, ואנחנו... דרך אגב, הבנתי שזה יוניסקס, אז גם הגברים לא מקופחים פה. נכון, זהו, הגברים לא מקופחים, אבל אנחנו היום מדברים על יום האישה, אבל פלא הוא בהחלט, הוא גם לגברים. בסדר, לא נוקיע אותך מהקבוצה. תקשיב, טיפוח לגבר הוא חובה, מה זאת אומרת? היום יש מודעות לגברים, לא פחות משש למודעות לנשים. לחלוטין. אני מודע. אתה מטופח? מאוד. הנה. הנה, אני ליד, אני מעידה שהוא גם מריח טוב. תודה רבה לך, ירדן, על הפידבק. שלי גפני, תודה רבה שהגעת אלינו. 13